אני עליתי ארצה ב-91 ממולדובה. עליתי עם שתי ילדים שלי, עם בעלי, שתי מזוודות ו$10 בכיס. זה כל מה שהיה לנו. אבל המיוחד שהבאנו איתנו זה השפה. אנחנו למדנו עברית עוד קודם, והגענו לארץ כבר דיברנו עברית, שזה היה מתברר מאוד מאוד חשוב. אגב, אני בעלת תואר שני בפסיכולוגיה, שכשהגענו לכאן לא כל כך מצאנו את עצמנו בתחום הזה. ב-91 שהגענו היה גל עלייה מאוד גדול, היה מאוד קשה למצוא עבודה. וכשהציעו לי לעבוד בתור חדרנית במלון ים המלח, אני הייתי הכי מאושרת בעולם. כשהגעתי למלון התחלתי לעבוד שם, מצאנו שתי מחנות. מחנה אחד, חדרניות, בנות, דוברי רוסית, אף אחד לא דיבר עברית. ומחנה השני זה הנהלת המלון, שדיברו רק עברית ולא דיברו רוסית. פתאום הגעתי אני, שדיברתי שתי שפות וידעתי לקשר בין שתי הקבוצות. 3 ימים אני הייתי חדרנית, אחרי 3 ימים קרא לי סמנכ"ל המלון ואמר לי שהם רוצים לקדם אותי, לתת לי תפקיד אחראית משק. ואז אני, כשחזרתי הביתה, כתבתי להורים שלי מכתב, את האבא להם, אל תדאג לי, בקצב כזה, עד שאתם תגיעו לארץ, אני אהיה ראש הממשלה. אני חושבת שמדינת ישראל זה משהו מיוחד. במדינה הזאת, כל מי שרוצה להתקדם, כל מי שרוצה להיות חלק ממנה, הוא יכול. ועצם עובדה, דוגמה אישית שלי, שתוך 20 שנים בן אדם יכול להפוך מחדרנית להיות ראש עיר, והגעתי למה שהגעתי, זו דוגמה מצוינת. ולא בכל מדינה יש כאלה הזדמנויות. כאן היינו אורחים והיום אנחנו ישראלים, ואני גאה להגיד את זה. אני ישראלית בגאווה מאוד מאוד גדולה.